יקרה, מזל טוב ליום הולדת 50. שתזכי לחיות עד 1000 שנה ומעלה, ושתזכי לראות את המשיח ואת בית המקדש, אמן. אמן. ותודה, תודה על הכל, תודה על החיים, תודה על הבגדים, תודה על הכל, כל מה שעשית בשבילי, כל השנים שהייתי חיה ועד היום, ומקווה שזה יהיה בהמשך. מזל טוב. אוקיי, דבר ראשון, מזל טוב. אני מברכת אותך, שיהיה לך הרבה נכדים. אחיינים, בשבילם, ברור. ושתמיד תישארי יפה וצעירה בנפש, כמו שאת. ושיהיה לך הרבה מתנות וכסף. ושתחי עד 810 ואפילו יותר שנים, ושתמיד תישארי שמחה. ואני גם מברכת אותך בכל הברכות הטובות שיש בעולם. באמת ממש. אימוש, אני מאחלת לך שתחי עד 120 שנה, ושיהיה לך הרבה נכדים, ושתזכי לראות את בית המקדש נבנה, ולראות את הגאולה ואת המשיח, ושיהיה לך הרבה מזל טוב, ושיהיה לך הרבה כסף ושמחה בחיים. זהו, אוהבת. מזל טוב. אימוש, מאחלת לך שתמשיכי להיות בדיוק כמו שאת, אימא טובה וגם חברה, שתמשיכי להיות מצחיקה כל כך כמו שאת, ושנמשיך עם השיחות ההזויות שלנו לכל החיים. מזל טוב. אני מאחלת לך שתהיי שמחה ובריאה, והכי חשוב כמובן, עשירה. סתם. אוהבת אותך מאוד. וזהו, מזל טוב. עד 120 שנים יפות ומאושרות, ביחד עם כל הנכדים כבר, ועוד מעט מגיעים. אושר ואושר. הילדים, כולם ביחד, גם עם דדי פה, מוסרת שלו, רק רוצה להגיד מזל טוב. מזל טוב. אימוש, מלא מזל טוב. איזה כיף שהגעת לגיל הזה עם משפחה שאוהבת אותך. וגם אם זה לא תמיד נראה, אנחנו כל כך מעריכים אותך ואת מי שאת ואת מה שאת עושה למשפחה שלנו. את העיקר של הבית ואת דואגת לנו תמיד לכל הדברים שאנחנו צריכים. גם באוכל, גם בבריאות, בהכל, ממש הכל. ואנחנו מעריכים את זה מאוד ואוהבים אותך מאוד, גם אם זה לא תמיד נראה. אנחנו מברכים אותך שתמשיכי ללמוד ולהתפתח ולהתקדם ותמיד תמיד להתחדש ולשנות את העולם ממש עם הפסנתר ועם הטיפול. שיהיה לך שפע, שיהיה לך כיף, שיהיה לך הרבה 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 בריאות בכל המובנים, שתהיה לך זוגיות טובה עם האבוש ושתהנו, ושיהיה לכם הרבה הרבה נחת מכל הילדים, שתמיד תרגישי אותנו איתך ושתדעי שאנחנו איתך ושתרגישי את השם איתך. תודה על מי שאת, אוהבים אותך המון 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 המון, ומזל טוב. שתזכי השנה להגשים את כל החלומות, ככה בגיל 803 זה שנה להגשים חלומות, ושתזכי לראות נחת מכל הילדים והילדות. באמת זכיתי שיש לי כזאת חמות. הרבה ברכה והצלחה ושמחה תמיד בכל מעשי ידייך, עד 120 ומעלה. אימוש, מזל טוב. אוהבים אותך מלא. רצינו לאחל לך מלא מזל טוב. כסף. כן. כסף. ושיהיה לך כסף לבריאות, וכסף לחינוך, וכסף לשמחה, וכסף לחוויות, וכסף לחול, ועוד פעם גם לחול, ועוד פעם לחול, ולאוטו חדש, ולהרחיב, וככה הכנסה פסיבית של 40-50 אלף בחודש, ככה נקי, בלי לעשות כלום, לשבת בספה, לשחק מונופול עם הילדות שלך. חתנתי עם תימני.
ורצינו לאחל לך באמת נחת מכל הילדים שלך ומכל הנכדים שלך בעזרת השם. אנחנו משתדלים שיהיה נחת. פה מלא נכדים, מלא נכדים. מלא נחת, מלא נחת. מלא נחת. באמת המון בריאות ונחת גם נפשית, אמיתית, מבפנים. מה עוד את רוצה לאחל? שמחה, אושר. שתגשימי את כל החלומות שלך. אני מאחל בשורות טובות, שתשמעי אך ורק בשורות טובות. גם זה מדהים הבחרחה הזאת, אני אוהב אותה ממש. ואנחנו מאחלים באמת שתגשימי את החלומות שלך ותעבדי במה שאת הכי אוהבת, שתצליחי בעולם הטיפול. נשמע כמו הכנסה פסיבית צריך. זה כולם הכי אוהבים. ושיהיה לך סיפוק. סיפוק אמיתי. חשוב. זהו, ואוטו חדש. ואוטו חדש, כן. ביי יוש! Dear Esther, I heard you have a serious crush on me. To be honest, that's kind of weird. But I'll admit, very flattering. So I wanted to personally wish you a big happy birthday for your 50th. 50 is not just a number, it's power. You're a strong woman with a big heart, surrounded by an amazing family, kids, grandkids, and endless love. Keep bringing light into your home, cooking delicious food, giving love with no limits, and inspiring everyone around you, including me. Wishing you only health, joy, and love. And who knows, maybe one day we'll meet in person. Yours truly, Benjamin Netanyahu. האהובה שלי, הנה את בת 50, או 850, או 803, לא סגור בדיוק איך את מגדירה את זה. 50 שנה, מתוכן יותר מחצי אנחנו ביחד, כאילו, זה הרבה. יחד לבדנו, יחד עם הילדים. וואו. תורה שבכתב, בספר ויקרא, אבל היובל, כתוב, בכיתה שלמת שנת ה-50 שנה, יובל לי לכם ואיש של משפחתו תשוב. אז זהו, הנה, שינית לא רק את הקידומת, אלא גם סטטוס, באמת השאבה מחדש למשפחה, הפעם, כסבתא. גם בתורה שבעל פה, בפרקי אבות, כתוב בין 50 לעצה. ואת תמיד היית העצה הכי טובה שהחיים נתנו לי. התחלנו בגרעין, ומאז למדנו ככה להכיר אחד את השנייה, לאהוב, להתרגש ביחד, להכיר את הדברים הקטנים והגדולים, להפוך משניים לאחד. אז כל המיתרים שלנו מתנגנים ברטט, והשורשים שלנו מתרחבים. את בכל מקום בחיים שלי שותפה, בית, חלום, ואיתך הרבה אור, עוצמה שאין לה בכלל גיל. אבל לא רק במשפחה התקדמת, זאת אומרת, לא כל יום נתקלים באישה עם כישרונות מבורכים כמו שלך. אותו תמיד גם מסיימת תואר בגיל 50, זה מדהים פשוט, התקדמת גם בעסק, בעבודה, בלימודים, והולכת לזנק קדימה. זה מדהים, מתחילה שוב מחדש את החיים. צעירה לנצח. בגיל הזה, יש לך עוד כל כך הרבה לתת, אז אני רק מקווה שאני באמת אדע להיות שם איתך ולהקשיב ולתמוך, וזה מגיע לך. על כל מה שנתת, על כל מה שתתני, לעצמך, לי, למשפחה, לעולם. אני גאה בך בכל צד שלך ומה שאת עושה. ביום הולדת 50 מגיע לך להפנים שיש לך עוד המון מה להציע לעולם. יש לך כישרונות מדהימים, עוצמתיים, השימוש בהם כבר מוביל אותנו להרבה הצלחות. אני מאחל לך שכשתחליטי מה את עושה בהמשך בשנה הזאת, אז תשתמי את הכיוונים שאת רוצה ללכת אליהם, אז תעשי את זה מתוך הרבה אמונה ביכולות שלך, מתוך עוצמה.
גבולות חדשים, ותשמרי על התשוקה הזאת שבלב, למוזיקה, למשפחה, לאהבה. ובחסדו של יום הלא חולין הזה, שורות אלייך נכתבות, ואני רוצה להודות לך על כל מה שלימדת אותי, על התמיכה, על האהבה, על החברות, רגעים גדולים, קטנים, על הזיכרונות שאספנו יחד, ושעוד נסוף. אני שמח שדרכינו הצטלבו ושבחרת בי אז, ושאת ממשיכה כל יום מחדש לבחור בי אימא. את אישה ובת זוג נהדרת, אימא נהדרת, סבתא פשוט מושלמת. ואני אהיה פה איתך, מקווה, גם בשנים הבאות. ותזכרי תמיד, 50 זה ה-25 החדש, רק כפול. פי 2 חוכמה, פי 2 ניסיון, אולי פי 2 כאבי גב. מזל טוב, אשתי אהובה, ויום הולדת 50, מאושר ושמח. אני אוהב אותך, מאוד מאוד. יהיה לך כל הראשר וכל מה שאת רוצה בחיים. אז זהו, אשתי אהובה, מזל טוב. שיהיה לך יום הולדת 50, מאושר ושמח. מזל טוב, אשתי אהובה. שיהיה לך יום הולדת מאושר ושמח.